המחזה הראשון שראה רבי שמעון בר יוחאי כשיצא מן המערה היה יהודי מצויד בהדסים לכבוד שבת. מאז ועד היום רבים נהגו לאתר את שולחן השבת שלהם בזר פרחים. אך כיצד ניתן לקנות פרחים בשמיטה? החשש הגדול ברכישת פרחים ממקור לא ידוע הוא שמא הפרחים נשתלו בשמיטה או טופלו באופן שאיננו מותר. הראשונים נחלקו האם מותר להשתמש בגידולים שצמחו ללא שהפקירו אותם ושביצעו בהם מלאכות אסורות בשמיטה. למעשה ההלכה המקובלת היא שלא לאסור את השימוש בגידולים אלו, וממילא מותר ליהנות מן הפרחים גם אם גדלו באיסור בשביעית. אמנם, למרות זאת, יש להימנע מלרכוש פרחים ממי שאיננו שומר על השמיטה, שהרי בכך ישנו סיוע ועידוד למעשיו, ונחשב כמסייע לדבר עבירה. אז מה עושים? העדיפות הטובה ביותר היא לקנות ממשווקי זרי פרחים שיש להם אישור פיקוח הלכתי לשנת השמיטה. במקרה זה, גוף הכשרות מפקח שכל הפרחים שנמכרים במקום זה גדלו בשדות שנמכרו בהיתר מכירה, או במצע מנותק, וללא חשש איסורי שביעית. ואם לא מוצאים פרחים כאלו, למעשה ישנה חלוקה בין סוגי הפרחים. ישנם פרחים שעונת השתילה הרגילה שלהם היא רק באמצע שנת השמיטה, כך שכל הפרחים שנקטפים לפני עונה זו נשתלו בוודאות לפני השמיטה. מפרחים אלו אפשר לקנות עד לעונת השתילה הרגילה. וישנם פרחים הגדלים על שיח שמחזיק מעמד כמה שנים. יש שם כלים בדיעבד לרכוש פרחים אלו לאורך כל השנה, מפני שאין הכרח שהם נשתלו בשמיטה וייתכן שנשתלו לפניה. איך נדע איזה פרחים שייכים לאיזו קטגוריה? נסתכל בלוחות הפרחים שמפורסמים על ידי מכון התורה והארץ ועל ידי מכונים אחרים. כאשר אנו רוכשים פרחים בשמיטה ממשווקים ללא פיקוח הלכתי, עלינו להבחין בין פרחים הקדושים בקדושת שביעית ופרחים שאינם כאלו. איזה פרחים קדושים בקדושת שביעית? רק פרחים שמיועדים להפצת ריח טוב. למעשה, רק פרחים בודדים מיועדים להפצת ריח. אך כדי לוודא זאת, בעת הרכישה נריח את הפרח, ואם הוא בעל ריח טוב, עלינו להקפיד לשמור על קדושתו. מה זה אומר? בנוסף לשמירה על הפרח הקדוש ולא להשליחו להשפעה עד שינבול, ישנו איסור לסחור במינים הקדושים בקדושת שביעית. אז איך נקנה את הפרחים? נוכל לפתור את איסור הסחורה אם נקנה את הפרח בהבלעה. כלומר, יחד עם הפרח הריחני נקפיד לקנות פרח נוסף שאיננו מפיץ ריח, ונכוון שהתשלום כולו מיועד לפרח השני אותו קנינו. ואם קונים באינטרנט ולא יודעים אם הפרח ריחני, במקרה זה ראוי עוד יותר להקפיד לקנות על ידי משווקים ומפוקחים הלכתית. ובמקום הצורך אפשר לצרף להזמנה פרח שבוודאות איננו מיועד להפצת ריח טוב, ולכוון שהתשלום כולו יהיה עבורו.